אני מתכנתת במו"פ של רשת אורט ישראל. בסדר, אני לא בטוח שום. אתה יודע איך זה? אני רוצה להחזיק את זה. טוב, אני מתכנתת. עכשיו, בגלל שאני מתכנתת, אני לא מגיעה לדבר. אני קצת רחוצה. הכל בסדר. בהרצאה הזאת בעצם אני רוצה להסביר את המסע שעשינו מקוד מייקרוסופט לקוד פתוח. אפשר להגדיר שאנחנו כיום קוד פתוח בכל רמ"ח איברנו, אך לא בכל שסע גידינו, נסביר בסוף למה. בעיקרון יש אנשים מאנשי הקוד הפתוח שטוענים שהאתרים שלנו לא עומדים בתקנים ולא, זאת אומרת לא בסדר שלנו בקוד פתוח, הם צודקים חלקית ובכל זאת עשינו כברת דרך ב... 7-8 שנים האחרונות, ועל זה אני רוצה לספר. טוב, קודם נספר קצת על אורט. רשת אורט ישראל קמה בשנת 1949 עם שני בתי ספר, כיום אנחנו מונים 210 בתי ספר ומוסדות חינוך והשכלה גבוהה, מכללות ומכללות אקדמיות. אנחנו פרוסים בכל הארץ, משלומי בצפון, עד השבטים הבדואים בדרום. אנחנו גם פרוסים על פני כל הרבדים של החברה הישראלית, האוכלוסייה היהודית, חילונים, דתיים, חרדים, והאוכלוסייה לא יהודית, ערבים, בדואים, דרוזים. מה שעוד מיוחד ברשת אורט זה שיש לנו מו"פ, מרכז למחקר ופיתוח, שמתחלקת לשתי יחידות, יחידת טכנולוגיות אינטרנט ויחידת התכנים. אני שייכת ליחידת טכנולוגיות אינטרנט. במו"פ אנחנו עוסקים בפיתוח תכנים וטכנולוגיה של פדגוגיה חינוכית. רשת אורט נושאת כמה דגלים, אחד מהם של מצוינות בלימודים, אחד זה של טכנולוגיה ואחד של ערכים, והאתרים שלנו שאנחנו מפתחים והתכנים שאנחנו מפתחים להם מתיישרים לפי הדגלים האלה. יש לנו אתרים של הכנות לבגרות, יש לנו אתרים וקורסים שמלמדים טכנולוגיה כמו ננו-טכנולוגיה, מדעי המוח, ויש לנו את דגל הערכים שמנסה מעודד גם דברים חברתיים כמו פרויקט שקוראים לו אורטוב, שהוא מעודד חיסכון באנרגיה, תמיכה בקשישים, אני מתנצלת נורא, באמת נורא בעיות. כן, סליחה. וגם מעודד הכרה של מורשות, זאת אומרת, עניין יותר חברתי. כל, אמרנו שיש לנו יהודים, דרוזים, ערבים, כל דת וכל חברה מקבלת את האתר המורשות שלה ואת הקורסי המורשות שלה, ומעמיקה למעשה את הידע במורשות שלה וגם מורשות של דתות אחרות. טוב, עכשיו נדבר על זה שאני יותר מכירה, ולכן... בעשרים השנים האחרונות, הטכנולוגיות שהשתמשנו בהן כדי לפתח האתרים עברו המון התפתחויות. בהתחלה התחלנו עם ה-ASP הקלאסי.
תחילת שנות ה-2000 עברנו, לא לרגום אותי באבנים, ל-ASP.NET, מייקרוסופט, ובמעשה מה שאנחנו בונים זה מערכות, או למעשה אתרים, או מערכות ניהול תוכן. המערכות נועדו לאפשר למורים לנהל את התכנים שלהם, ויש לנו גם מערכות ניהול למידה, שמאפשרות למורים ממש לנהל, לא רק לשים לצקת את התכנים באתר, אלא גם לעקוב אחרי הלמידה של התלמידים, לתת מטלות, לעקוב אחרי ההגשה, לתת ציונים, לתת לתלמיד לשפר וכו' וכו'. מערכת הלמידה, מערכת הניהול הכי מתקדמת שלנו והכי מקיפה, קוראים לה קליקיט 3, והיא נתנה גם את ה-CMS, מערכת ניהול תכנים, וגם LMS, מערכת ניהול למידה. כאמור, היא פותחה ב.NET בתחילת שנות ה-2000, כשלא הייתה המון מודעות לתקנים, ולכן היא הותאמה ל-Explorer 6. אבל עם השנים, אנחנו מאוד פתוחים למה שקורה בחוץ, והתחיל עניין התקנים, ועניין שאנחנו, כאילו אני מצטעת, אנחנו לא מצטרפים לשנאה ל-Explorer או למייקרוסופט, אבל הבנו שיש איזה בעייתיות בכתיבה לא לפי התקנים, אז התקדמנו להתאים את זה ל-Explorer 7. וכמובן לדפדפנים אחרים. מאחר שהמערכת הייתה מאוד מורכבת, היא נתנה המון המון רכיבים, טקסטים, גלריה, קבוצות דיון, אינדקס אתרים, משובים, סקרים, זאת אומרת, מבחינת מערכת היא נתנה המון המון רכיבים, היה מאוד קשה להתאים את כל הניהול שלה לתקנים. הלכנו לקטע של הפרונט-אנד, הלכנו יותר לקטע של האתרים, שהאתרים יתאימו לכל הדפדפנים. בניהול מה שכן עשינו, מה שיכולנו לעשות זה שכמעט כל הרכיבים השתמשו בעורך טקסט, ועד אז השתמשנו בעורך טקסט של מייקרוסופט, ואחרי תהליך ממושך מאוד שערך ממש חודשים, הצלחנו להטמיע את TinyMC בקליקיט 3. זאת הייתה תחילת הדרך שלנו באמת לקחת משהו קוד פתוח ולהטמיע במערכות שלנו. עם זאת, הנושא של קוד פתוח הלך להתגבר, התחברנו אליו גם מהקטע האידיאולוגי של, כאילו, אנחנו רשת חינוכית, אנחנו מלכר, בוודאי יש עניין של שיתוף, של שקיפות, הוא מאוד רלוונטי. זה שבחרנו טכנולוגיית מייקרוסופט לא היה משהו אידיאולוגי, אלא יש איזשהו חיבור, אולי לא כל כך בריא, אבל מייקרוסופט היא חינם למוסדות חינוך, והיה לנו מנוי MSDN חינם, זאת אומרת, היה מאוד טבעי. אבל לא הייתה לנו שום... אני מתלבטת, יכול להיות שבסוף. אני אשמח, תודה. סליחה. אז כן התחברנו לנושא של קוד פתוח, למרות שגלבו אליו המון שנאה למייקרוסופט שלו, פחות התחברנו. וחוץ מזה שזה גם היה עונה לנו על צורך. באיזשהו שלב ראינו, אנחנו צוות מאוד קטן, אנחנו 5-6 מתכנתים. כאמור, הקליקיט מרובת רכיבים, פשוט לא הצלחנו לעמוד בדרישות. זאת אומרת, אם רוצים לעמוד, התחילו להתפתח מערכות אחרות, לא יכולנו לפתח באותו קצב כמו מערכות אחרות, והבנו שמתאים לנו גם מבחינה אידיאולוגית, גם מבחינה פרקטית, תכלס להתחבר למערכת קיימת, מערכת שנותנת המון פיצ'רים שאנחנו לא יכולים לספק בעצמנו, ושגם מאפשרת לנו להוסיף או להתאים לעצמנו את הרכיבים שמתאימים לנו. אז כשניסינו לחפש מערכת לניהול תכנים, הדבר היה מאוד פשוט, מצאנו את וורדפרס, שהייתה מערכת מאוד פשוטה, גם לשימוש, גם לתכנות, גם לא היו המון אפשרויות אחרות. אז ככה, הבחירה הזאת הייתה מאוד ברורה. מבחינת LMS, מערכת ניהול למידה, כאן היציא היה יותר עשיר, אבל איתו היו גם יותר אתגרים, מפני שמאחר שמערכת ניהול למידה היא מאוד מורכבת, היא נותנת המון המון אפשרויות של סגנונות למידה שונים, ושל מעקבים שונים אחרי למידה, ודוחות, וכל מערכת קוד פתוח שהסתכלנו עליה הייתה מאוד מאוד מורכבת. גם מבחינת השימוש תכלס של המורים, שהמורים בשטח הם לא מאוד טכנולוגיים, ואני אדבר על זה יותר מאוחר, וגם מבחינת תכנות, הם היו, מאחר שהם היו מאוד, רצו להציע המון המון רכיבים, הבנייה שלהם לא תמיד הייתה כזאת מודולרית, ולכן להתחבר אליהם לפעמים היה, או להתאים אותם אלינו היה מאוד קשה. שלוש המערכות ששקלנו היו מודל, דרופל וג'ומלה. בסופו של דבר הלכנו על המודל, בינתיים אנחנו שבעי רצון מהבחירה הזאת. אז
כאמור, אמרנו שאחת הסיבות שרצינו לבוא לקוד פתוח הייתה בגלל שרצינו להציע יציע הרבה יותר גדול ללקוחות שלנו. אחד הדברים, אני אתחיל מוורדפרס, אחד הדברים המהותיים כשאתה מעצב אתר זה תבנית העיצוב עצמה. והייתה פנטזיה, בעיקר של הבוס שלי ושל מנהל המו"פ, שמעכשיו פיתוח תוך שעה, אוקיי? כאילו יושבים עם הלקוח, מאפיינים את הצרכים שלו, מוצאים לו תובנית, ואנחנו בדרך ללקוח המרוצה הבא. אני לא יודעת אם יצא לכם לעבור לפעמים ממערכת למערכת, לתכנת בשפה אחת ואז לתכנת בשפה אחרת. לפעמים אתם מוצאים את עצמכם, מתכנתים כאילו בסינטקס של השפה החדשה, אבל עם החשיבה של השפה הישנה, אז זה זה. ואיגב גם הלקוחות, הם לא כל כך כאילו נוצקים לתוך תבניות קיימות, כאילו הם יגיד לך, כן, זו תבנית מדהימה, אבל רק תשנה לי את ה... זה, ואת הצ'ופצ'יק, זה סכר, אבל הפוך, הפוך זה יותר טוב, כאילו, לא. אז או ש... כאילו, יצא לנו ש... אתם רואים, חמישה מסכים פה, אז יש לנו חמישה אתרים בערך, שהם עם תבניות קנויות, וכולם, הלקוח הוא לא חיצוני, הלקוח הוא אנחנו. זאת אומרת, אתרים פנימיים שלנו, וגם אצלנו הלקוח לא מרוצה. אז זהו. גם מבחינת התוספים, זה דווקא חלק שיותר, כאילו, רצינו להציע, כאילו, וורדפרס מציע המון תוספים בכל מיני תחומים. ניקח את דוגמת הגלריה. אתה מחפש גלריה, אוקיי? מקבל 1,500 תוצאות בקטנה. הנה הוא כאילו מבדוק, ובטח נמצא. בקיצור, כל הזמן שחסכנו בלפתח, יש לנו בלבדוק ולהתאים, זה נותן גלריה בכל האתר, זה נותן גלריה רק בפוסטים, זה נותן גלריה אחת באתר, זה נותן לך כמה גלריות, אבל את התמונות אתה שם. בקיצור, ואז נתנו גלריה, אחלה, התאים על הצרכים שלנו, מעולה, הלכנו איתה, הפסיקו לפתח אותה. זהו, אלך המפתח, לך תרפס אותו. הדבר היחיד שטוב בזה, זה שאנחנו עשינו את האדמות שלנו, כתבנו אותן בפלגין עצמו, לא אכפת לאף אחד, לא מתעדכן, לא משנה לאף אחד. במודל, אני אספר קצת בכלל על התהליך שמורים צריכים לעשות במערכת ניהול למידה. הם נכנסים לאתר, והם רוצים ליצור איזשהו שיעור. עכשיו, זה לא וורדפרס, זה לא נכנסים, כותבים טקסט, משייכים לקטגוריה והולכים. פה צריך, כאילו, למידה יכולה להיות טקסט, אבל גם יכולה להיות קישור, גם יכולה להיות קבוצת דיון, יכולה להיות מטלה, יכולה להיות מבחן, יכולה להיות בוחן, יכולה להיות המון המון דברים. אז הם נכנסים, ואז הם מקבלים את הרשימה המרנינה הזאת, וכאילו, מה? כאילו, מה אני עושה עם זה? מי יסביר לי מה זה? כאילו, זה בטח לא פלאג אנד פליי. אז מהבחינה הזאת, כאילו, זה היה ממש ממש נחמד שיכולנו, שמודל מציע המון דברים, אבל לא. כאילו, את המורים שלנו זה ממש ממש הפחיד, זה מאוד מאוד השפיע לרעה על ההטמעה. מה שעשינו, אחד הדברים הראשונים שעשינו זה ליצור ערכת עיצוב שכאילו מחקה חצי מהתוספים, כאילו לא השתמשה בהם, ואת אלה שהשאירה ממש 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 הגבילה אותם ופישטה אותם, כדי שלמורים יהיה ממש ממש קל להיכנס. הערכה הזאת לא הצליחה, משתי סיבות. א', היו מורים שרצו בכל זאת יותר רכיבים, וזה לא היה משהו מודולרי, זאת אומרת, זאת הייתה הערכה שעשינו. וזה בעצם, הם צריכים לבחור בין משהו מאוד מאוד מוגבל לבין המודל המפלצתי. הסיבה השנייה הייתה שעם כל זה שהשתדלנו מאוד לעשות את זה לפי הכללים וליצור את הפלגינים שלנו בעצמנו ולא לגעת בקוד הליבה, עדיין המודל עברה המון שינויים עם השנים וזה מבורך ביותר, אבל במעבר בגרסאות הפלגינים שלנו כבר לא עבדו, ומאחר שממילא אולי הייתה לזה דרישה בשטח, הפרויקט הזה די התמסמס. טוב, אז דיברנו על זה שאפשר לשנות קוד פתוח, זה אחד הדברים הכיפים שבו. השאלה האם זה שאפשר לשנות, זה אומר שכדאי לשנות. אנחנו בהתחלה בצורה לא מוצלחת במיוחד, היינו יוצרים תבניות בוורדפרס על בסיס תבניות קיימות. זאת אומרת, היינו לוקחים, וורדפרס מגיע עם איזה 4-5 תבניות ברירת מחדל, לקחנו תמיד את העדכנית ביותר, וכתבנו בה. לא. כי אז היא מתעדכנת, ואז או שזה דורס, או שאתה לא יכול להתעדכן, נהיית. עם השנים למדנו שפשוט, כאילו, אנחנו לוקחים תבנית בסיס, אני לא יודעת אם אפשר לראות,
את התחתונה, קום לאנדרסקור, זו תבנית שפיתחה אוטומטיקה, חברה שמייצרת את וורדפס, אבל היא לא מגיעה בברירת מחדל של וורדפס, והיא תבנית בסיס שנועדה לשינויים, היא נועדה לכתוב עליה, לא ליצור ממנה תבניות בת או משהו, ממש לכתוב עליה, ומה שהיא מכילה זה המון המון פונקציונליות נצרכת, והיא לא מכילה שום עיצוב, כך שלא צריך לדרוס שום דבר, אפשר למחוק מה שלא צריך מהפונקציונליות, אפשר להוסיף את הפונקציונליות שלנו, מאוד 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 נוח. מודל, כאמור, היא מערכת מאוד מורכבת. בעוד שבועות בסיכר השניים שהיינו צריכים לעשות היו עיצוביים, במודל היו הרבה עניינים התנהגותיים שמישותיים שהיו מאוד בעייתיים. אין פה טענות למודל, אני אומרת, כאילו, הם היו צריכים לפתח, כאילו, הם פשוט פיתחו מאוד מאוד לרוחב, והיה צורך, כאילו, היה צריך גם להעמיק בדברים מסוימים. היו מהלכים שהיו פשוט לא אינטואיטיביים או מאוד מעיקים, או סתם דברים חסרים. למשל, אחד הדברים שמאוד הפריעו בכמה אתרים אצלנו זה נושא כפתור חזרה מהמבחן. אתה קורא קטע, יש לך כפתור, לך למבחן. אתה לוחץ על הכפתור, נכנס למבחן, מתחיל את המבחן. כאילו, אתה נכנס למבחן, אתה עוד יכול לחזור לקורס. התחלת את המבחן, זהו, אתה לחוד. אתה רוצה ללכת הבית, אתה רוצה... כאילו, לא נשאר לך שום דבר מלבד בק-בק או לסגור את הדפדפן. ביקשו מאיתנו להחזיר את הכפתור, זאת אומרת, לגרום לכפתור להופיע בכל מקום. סבבה, כולה איף, אוקיי? היה שם איף לפני הכפתור. באיף הזה תופיע, באיף הזה לא תופיע. אין לנו עצמו להוריד אותו, רק שזה קשור בלגעת בקוד ליבה. כי המודל אמרנו, הוא לא היה עדיין מודולרי. יותר, בשלב יותר מאוחר כן אפשר היה כבר לכתוב לרשת מהקלאס שיוצר את המבחן ולדרוס את הפונקציה שיוצרת את הכפתור ושם למחוק את האיף והחיים דבש. טוב, אז אמרנו שזה אסור לגעת בקוד ליבה, החלבה אחלה כאילו בסה. אבל לפעמים זה ממש נחמד. אתם רואים את הפופ הזה באמצע, אז זה פופ-אפ שקופץ בסוף המבחן, התלמיד סיים לעשות המבחן, לוחץ סבמיט, וקופץ לפופ-אפ, אתה בטוח שאתה רוצה להגיש. ואילי, לא מלחץ בכלל, לא. אז נגיד שהתלמיד נלחץ ואומר קאנסל, ואז הוא הולך אחורה ועושה עוד כמה תיקונים, ואז הוא חוזר שוב, ואז שוב קופץ לפופ-אפ ושוב נלחץ, ואז הוא לוחץ קאנסל, לא קורה כלום. כאילו כשלוחצים על הפופ-אפ בפעם השנייה על ה-X, לא קורה כלום. לא שקרה שתלמידים קרה להם, זה בקיווי מצאו, אתם יודעים, סוג נדרון שכאילו רק בקיווי מצאים. אז לא, כאילו, עכשיו אמרתי להם, זה קוד ליבה, אני לא יכולה לגעת בזה. עכשיו אני לא אומרת, פתחנו אישו בטרקר וזה נפטר, אבל בינתיים עד שזה נפטר, אני הייתי פטורה מלפטור את זה, כי לא נוגעים בקוד ליבה. טוב. נספר קצת על עוד שינויים שעשינו. זה גם שינויים שנגעו בקוד ליבה. וזה אפילו היה, זה היה שינוי התנהגותי בוורדפרס, לא קורה הרבה, אבל קרה אצלנו. בסביבות שנת 2010 הגיעו למסקנה שאתרי בית ספר זה לא איזה משהו שהוא נועד רק להורים ולתלמידים, אלא משהו יותר שיווקי, נועד למועמדים אפשריים, זאת אומרת בימינו כשאפשר לבחור בתי ספר תיכוני ולא לא כל אחד משוייך אוטומטית, עוד נכנסה לתחרות, והאתר בהחלט הפך להיות חלק מהשיווק של בית הספר. עד אז במערכת שלנו, קליקית 3, היה אפשר לבחור לכל רכיב עיצוב. רצינו לתת למשתמשים גמישות, לא להיות מקובעים בתבנית אחת לכל הדף, אלא לכל רכיב. אתם רוצים טקסטים, אתם רוצים פורום, אתם רוצים קבצים, כותרת, מה שאתם רוצים, כל אחד עיצוב אחר. אתם יכולים להבין שיצאו אתרים מהממים. בקיצור, עכשיו אנחנו בקטע של שיווק, אין כזה דבר, כולם מתיישרים לפי הקו של המפקד, כחול כולם. כל הזה... אז זהו, אז התחיל תבנית אתר בית ספר, בקליקית 3, זה עוד היה, כאילו, לא רצינו להעביר את כל בתי הספר לוורדפרס כשעוד לא היינו משופשפים בוורדפרס ממש. היתרון בקליקית 3 היה שאת העיצוב היה אפשר לעשות באתר עצמו. זאת אומרת, יכולת לשנות, אני לא יודעת אם אתם יכולים לראות, אבל יש את הקבקובים האלה, יכולת ללחוץ על רכיב איפשהו מקווקו ולקבל קומבו של לבחור עיצוב אחר. ואז אתה בוחר עיצוב ואתה מיד רואה אותו במקום. זה ממש נוח וממש נעים ומאוד, כאילו, מאוד הקל על הבחירה של העיצובים. כשעברנו לוורדפרס, לא היה את זה. בכלל, הניהול של העיצוב נעשה במקום אחר לגמרי, ואי אפשר היה לראות איך יראה האתר, אלא אחרי שעושים סייב.
הדף הראשי שלנו היה מורכב בעיקר מווידג'טים בוורדפרס, ולכן מסך הווידג'טים היה המקום העיקרי לעצב אותו, אבל אי אפשר היה לראות מה, כאילו, מה אתה מעצב ואיך זה ייראה. אז מה שאנחנו עשינו זה, גרמנו לזה לפחות שיקבל את הצורות של האזורים, זאת אומרת, כשאתה מעצב, כשאתה בוחר את העיצוב של האייקונים או של הגלריה, אתה לפחות יכול לראות כאילו שזה החלק הרחב, זה החלק הימני למטה, זה. עכשיו, כדי לעשות את זה, נגענו בקוד ליבה. המחשבה הייתה שהשמישות של המורים היא יותר חשובה מהחוסר יכולת שלנו לעדכן, ומין סוג של אחרי המבול. כאילו, עכשיו המורים יבואו ויעשו את זה, ובסדר, שהוורדפרס תתעדכן, לא יודעת. המשיח יטפל בזה. אז לא, אז אחרי המבול, והמבול הגיע, ולא יכולנו לשדרג, והיינו ממש ממש במצוקה. בסופו של דבר, מה היה בסוף? פנינו, טוב, בסדר, אני מדבר יותר מאוחר על התמיכה, אבל פנינו לתמיכה, הם עזרו לנו ממש, אמרו לנו את הקטע הזה שכתבתם בליבה, תכתבו כאן, את הקטע הזה תוציאו לשם, הקטע הזה כבר לא צריך, וממש הצלחנו להוציא את זה, והיום אתה רואה בית ספר מעודכנים, והאמת היא שעם הזמן, וזה שוב איזשהו עניין טיפה בעייתי, אוטומטיק החליטו שכל חלון הווידג'טים משנה עיצוב לגמרי. זאת אומרת, אם את ההתאמה הזאת עשינו עם JavaScript ו-CSS, אז הם שינו את השמות של הקלאסים ושינו איך את ה-JavaScript שמטפל בהם, ולכן אי אפשר היה כבר לעשות את זה, אבל לפחות לא נמנענו מלהשתדרג בקבוצה. טוב. כולם, אני מניחה, מכירים Stack Overflow וגרורותיו. כאילו, אתה בא, אתה שואל שאלה, מקבל מלא מלא תשובות, אקשן מטורף, מלא מלא נקודות, זה כיף. אבל אי אפשר ככה לנהל משתמשים. זאת אומרת, כשאנחנו ארגון גדול שנותן מענה להמון בתי ספר, אז אתה לא יכול, אם לקוח בא אליך בשאלה שאתה לא יודע, אתה לא יכול להגיד, רגע, אני אלך לשאול ב-Stack Overflow. אז כשפיתחנו מייקרוסופט, היה לנו מנוי MSDN, יכולנו לפתוח קריאות מייקרוסופט. ברוך השם לא היינו צריכים המון, אבל היה לנו איזה כמה קריאות בשנה, שידענו שאם אנחנו ממש במצוקה, שאנחנו לא מוצאים פתרון, מרימים טלפון למייקרוסופט, מתכתבים איתם והם מחויבים למצוא לנו פתרון. כשעברנו לוורדפרס, עברנו למודל, לא היה אבא, לא היה אימא, למי פונים. אז אוטומטיק נותנת שירות VIP שעולה, אני מתלבטת בין אלפי שקלים לאלפי דולרים בשנה, אבל למרות שזה היה סכום אגדי בשבילנו, השקענו בו כי זה היה חשוב לנו, היה חשוב לנו להיות מסוגלים לתת מענה לכל תקלה שלא תהיה. זאת אומרת, אתה מעביר מהאתרי בית ספר לוורדפרס, אתה לא יכול למצוא את עצמך מושוקת שבוע, זה פשוט לא בא בחשבון. אחד הדברים העיקריים שממש היה שהיה מוצלח שהייתה לנו התמיכה, זה היה לנו אתר, קוראו לו 70 פנים, אתר שהיה לנו שיתוף פעולה עם איזה גוף חיצוני, מורשת ישראל וכו' וכו'. היה קטע שהיו נכנסים לפוסט ומקבלים דף XML, אפילו לא דף XML של הפוסט הזה. כאילו באת לחפש מלוכה, קיבלת אתונות. No. זה לא, עכשיו הקטע היה גם, זה היה sometimes. אתה מכיר את הבני של sometimes? הכי כיף. בקיצור, לא ידענו מה לעשות, ממש כאילו ניסינו ככה, ניסינו ככה. בסוף פנינו לתמיכה של אוטומטיק. לא יודעת, עברו שם איזה עשרות מיילים, אנחנו כותבים, הם כותבים, אמרו, תבדקו את זה, תבדקו את זה, מה עם הקש, מה עם הזה, מה עם הרירייט, מה עם הזה. שמו לנו קוד שעושה דיבאג לכל הרירייטים. עשינו שני סשנים של סקייפ, כאילו, מה לא, מה הקונפיגורציה של השרת, מה פה, מה שם, כאילו, ממש תמיכה מלב אל לב. לא מצאנו את הבעיה. העברנו את האתר בשרת אחר ונפתרה הבעיה. אבל הבאג היה די נורא, וגם היו גם ככה קרטועים על הלקוח, האתר הזה כבר לא קיים, בכל מקרה. טוב, אז דיברנו על היתרונות שהקוד בטוח היה בשבילנו, אבל יש גם כזה של אני לא דודי ודודי לי, כן? אנחנו מקבלים, אנחנו גם רוצים לתת. אחד הדברים הראשונים שעשינו במודל, אמרנו שהיו המון רכיבים, והמורים לא כל כך ידעו מי נגד מי. ישבו אצלנו ביחידת התכנים, והכינו ערכה פדגוגית למודל, שממש מיפתה כל רכיב לדגמי למידה,
אמרה איזה רכיב יכול לשמש באיזה דגם למידה, איזה דגם למידה צריך, אילו רכיבים, פשוט כדי לעשות קצת סדר, כאילו שהמורים יוכלו להבין ולהעמיק במערכת, וגם כאילו זה מסדר קצת את הלמידה. הערכה הזאת נעשתה בשיתוף פעולה עם איגוד האינטרנט, והיא זמינה, אני לא בטוחה שהיא עדיין מעודכנת מבחינת הגרסאות של מודל, אבל דווקא זה מאוד משמח שאחד הדברים הראשונים שיכולנו לעשות בשימוש במודל זה לתת חזרה. על זה אני פחות רציתי לדבר, והבוס שלי היה אמור להיות פה ואני הייתי אמורה להאשים אותו, שבגללו אני מדברת על זה, הוא הרשה לי להאשים אותו, אני, כשהוא אמר לי שהוא לא בא, אמרתי שאין בעיה שאני יכולה ללכלך אליו מאחורי הגב, הוא לא יגיב, אז אני מניחה שזה בסדר. אני לא אוהבת לדבר על דברים שעוד לא עשינו, פשוט, אבל אני מדבר על זה בכל זאת. כידוע, אם לאחרונה יש את פרוץ הנגישות, כן, כולם מודעים וכולם מנגישים וכולי, וכאילו לא רק מתוך וולונטריה, יש חוק שמחייב את האתרים שלנו להיות נגישים. בעיקר אתרי וורדפרס, מפני שאתרים סגורים בסיסמה, ברוך השם, לא צריכים להיות נגישים. לא שיש לנו משהו נגד להנגיש אותם, אבל פרה. אז אנחנו מתחילים עם וורדפרס. עכשיו, מטבע הדברים, וורדפרס קהילה ענפה, יש תוסף לכל דבר שזז, יש גם תוספי נגישות. אבל אצלנו, זה שוב, פה אני מדברת על משהו שלא, אני ממש הייתי מעורבת בו, אלא שתי מתכנתות אחרות אצלנו בצוות, אז אני מקווה שאני אוכל להעביר את זה נכון. הם יצאו לקורס, לקורס נגישות, ולמדו בדיוק מה צריך לעשות. כמובן שבנגישות יש גם קטע תכנותי, יש גם קטע של תוכן. זאת אומרת, כשאדם כותב תוכן, הוא צריך לוודא שגם התוכן שלו נגיש, בכל מיני בחינות. אבל נדבר על כמה דברים שבתוספי הנגישות של וורדפרס לא היו קיימים, או לא היו קיימים לסביות רצוננו. אחד מהם זה שצריכה להיות ניגודיות גבוהה בין הרקע לבין הכתב. עכשיו, כמובן שאנחנו לא נעצב ככה אתרים, אבל נותנים, התוספים יכולים לתת כפתור. אתה לוחץ על כפתור, יש לך ניגודיות גבוהה יותר. עכשיו, יש תוסף שעושה את זה, אבל הניגודיות לא יודעת מה, באיזה אגרות הם משתמשים, לא יודעת מה הטכניקה שלהם, זה לא היה לסביות רצוננו, ואנחנו מצאנו דרך אחרת לעשות את זה. אותו דבר עם קישורים מתחת ללינקים. זה גם דרישה של נגישות. תחת כל לינק חייב להיות, מה אמרתי, קישורים? לא. קו תחתון. קו תחתון מתחת לקישור. זאת אומרת, באמת אנחנו לא, כאילו בעיצובים יש לנו לינקים עם ירוק, לינקים עם נצנצים, לא. לינקים עם קו תחתון. אז אתה לוחץ על כפתור, כל הלינקים בעמוד מקבלים את קו תחתון, לוחץ על כפתור שוב, נעלמים. שוב, היה תוסף שעשה את זה, הוא גם לא עבד, אני לא זוכרת למה, אולי הוא עשה ריווחים גבוהים גדולים מדי, אני לא זוכרת מה. יש עניין שלם עם קו תחתון, תחת קישורים, אני לא יודעת אם אתם יודעים, זה כאילו אישו איפה הקו התחתון, נגיד באנגלית או אפילו בעברית, נגיד אם הוא חותך את הקוף או מתחת לקוף, או, כאילו אני מתנדן את הקוף בתור אות ארוכה, אז איפה, זה כאילו אישו, זה ממש עניין שאנשים כותבים עליו ודנים בו. בקיצור, אז אנחנו עשינו קו תחתון בצורה שהתאימה לנו, ובגלל שכאילו, הרגשנו באמת, כאילו גם נגישות ממש קורה לך, כאילו, לתת לקהילה, אז אנחנו בעזרת השם מקווים לתת את התוסף הזה לקהילה, אחרי שהוא כמובן יעבור קוד ריוויו ושלום ומתבייש, כמו שאמר הבחור שקיבל את הפרס, שיהיה מורה שמיים כמורה בשר ודם, כן, שלא יתפלצו ולא... כאילו, ומי שמסתובב באתרים של התוספים ובספורט, איך שמדברים שם, מפתחים ש... למה התוסף שלך לא עושה את זה ככה? למה אתה עושה ככה? כאילו, חבר'ה, אתם לא רוצים, אל תקחו, אבל משהו. טוב, כמעט הגענו לסוף. אז אמרנו, כאילו, סך הכל תכלס היה אחלה באחלה. קוד פתוח, אנחנו לא מסתכלים אחורה ולא מצטערים חלילה שעזבנו את... מייקרוסופט גם במיוחד שלא עזבנו, כי יש לנו משתמשים שעדיין תקועים בקליקית 3 וכאילו להוציא אותם גם. אבל בכל זאת נספר כמה, נחזור על כמה דברים. אז היה לנו הקטע של תבנית אתר בית ספר, שהווידג'טים שם לא היו מסודרים. זה עוד איזה אפיזודה שעברנו בקטע בין קליקית 3 לקוד פתוח. אמרנו אותנו, קליקית 3 הוא טיפה מורכב מפני שה... עיצוב נעשה במקום אחד וניהול התכנים נעשה במקום אחר, זה היה מאוד מבלבל את המשתמשים. אז יצרנו מערכת קליקית לייט, את העיצוב ואת התוכן היינו עושים באותו מקום, זה גם נכתב בדוטנט, כי זה מה שידענו לכתוב. כשעברנו לוורדפרס, לנסה טיפה להחנו אחורה, שוב היה הפרדה של עיצוב ותכנים.
אנחנו, שוב, לא מאוד מתגעגעים לקליקטנט, אבל זה הקונספט שכאילו, נגיד, היה כיף לנו אם היה אותו במערכת קוד פתוח. ודבר אחרון, מאחר שאנחנו נותנים אתרים חינוכיים, בחלק מהטקסטים שלנו משולבים, משולבות אינטראקציות. אינטראקציות מכל מיני סוגים, גם סתם קומבו בוקס, גם רב ברירה, אבל גם גרירות, גם השלמת החסר, ממש כאילו אינטראקציות מאוד מורכבות, כולן כתובות בג'אבסקריפט. לא הצלחנו למצוא תוסף שעושה את כל האינטראקציות האלה. בסופו של דבר, מה שהנחינו את... עשינו את זה רק באתרים שלנו שפיתחנו במו"פ, הנחינו את יחידת התכנים להיכנס לקיטקיט 3, ליצור את האינטראקציה, לקחת את ה-HTML, לשתול אותה בתוך הוורדפרס, וככה עושים אינטראקציות. זה שוב, זה משהו שהיה חסר לנו, אבל בקטנה. טוב, נסכם. השקופיות עכשיו לא קשורות למה שאני אומרת, הם סתם דברים שעשינו. נסכם. לקוחות אפס לא מתאימים את עצמם לתבניות. זאת אומרת, החזון של פיתוח תוך שעה לא קורה. עם זאת, אפשר לומר שאנחנו לא צריכים לפתח הכל מאפס כמו שהיינו צריכים בקליקט 3, ולכן יש לנו זמן לתת הרבה יותר תוספים אחרים, הרבה יותר מגוונים ממה שיכולנו לתת קודם. אמרנו שהריבוי רכיבים מאוד מבלבל, גם אותנו כמפתחים כשאנחנו צריכים לבחור תוסף וורדפרס, וגם את המורים כשהם רואים המון המון רכיבים שהם לא יודעים מה לעשות איתם. יש לנו מגבלה בשינוי קוד ליבה, שזה משהו שאנחנו לא רגילים אליו. כאילו היינו רגילים בקליקט 3, הכל היה בידיים שלנו ונדבר ברמת החיבור לדאטאביס. לא השתמשנו באיזשהו רכיב של זה, של מייקרוסופט. כתבנו את החיבור, אם היינו יכולים גם היינו מחברים את החוטים בידיים שלנו. אמרנו, לפעמים אנחנו עושים לפי הספר, מפתחים תוספים, ממש כמו שצריך, לא נוגעים בקוד ליבה, ועדיין המערכות מתקדמות קדימה ולא תמיד יש תאימות אחורה, אז לפעמים זה בסה. כן, גם לא קשור. תמיכה, אמרנו כאילו, אין, כאילו יש תמיכה, אבל א' צריך לשלם המון, וב' היא לא טבעית. והיתרון הגדול שהיה לנו, שזכינו להחזיר ונזכה, בעזרת השם, להחזיר לקהילה. אוקיי, השאלה היא, האמירה היא כזאת, המודל מאוד מגביל מבחינת, מבחינת מה? החופש של המשתמש לייצב לעצמו נגיד את הדף שלו. אוקיי, מבחינת החופש של המשתמש לייצב את הדף שלו, או בכלל חופש העיצוב, האם אפשר לשנות את זה בקוד? אז התשובה... עם נוח. עם נוח. בעיקרון, מודל נותנת, אני לא יודעת באיזה רמת משתמש היית, אם היית מנהל אתר, אבל בעיקרון יש המון תבניות עיצוב שאפשר לבחור מהם. זה גם תלוי במערכת, מפני שהרבה מהם הם צד שלישי. ואז אם התקינו לך, אז אחלה באחלה, ואם לא, אז לא. עכשיו, זה כן נכון שברגע שבחרת תבנית היא משפיעה על כל הדף, אין לך אפשרות כל כך לגעת ברכיבים ספציפיים, אבל תאמין לי, זה לטובתך. כאילו, אתה מאלה שבגללם נראה לי אנחנו מאוד מצטערים שאנחנו מאפשרים את זה, אל תלף. לא, אבל צריך בזהירות, גם... כאילו שוב, המגבלה הזאת ייתכן שהיא יותר מדי מוגבלת בגלל שלא נתנו לך את כל האפשרויות, אבל גם ייתכן שהיא מובנית והיא לטובתך. שאלות? תודה רבה.